אם אנחנו נמשיך להפלות את התושבים הערבים שישארו בתוך הגבולות של הגטו, כמו שעשינו עד עכשיו, יהיה לנו צפון אירלנד. הם יבדו, בצדק. הם כבר היום מורדים. יהיה לך את צפון אירלנד פה, כי אתה נבלה. למה אתה מתייחס אליהם כאל מי שלא ראויים להיות שווי זכויות אצלך בקהילה שלך? מילא במדינה. הפלטה אותם לרעה כל הזמן. אתה משתמש בהם, אתה נותן להם לחלק מהם להתגייס לצבא. הם מתים בשבילך, הם נהרגים בשבילך, ואתה בשבילך. אנחנו רוצים מדינה יהודית. מה זה מדינה יהודית? שמוק. על פי מי? על פי איזה יהודי? איזה הלכה יהודית? של הרב שח? אתה מדבר על מדינת היהודים. אני מדבר על מדינת היהודים. שאומנם הרצל חשב שהוקמה בקונגרס, אבל היא לא הוקמה בקונגרס. רימו אותו. הוא מת מוקדם מדי. במדינה נורמלית יכול להיות שאגודת ישראל תהיה ראש ועדת הכספים? כשמקור הסמכות שלהם זה מועצת גדולי התורה או ש"ס? אתה מתאר לעצמך מדינה נורמלית שבה הגופים הפוליטיים שהם לשון המונזניים אומרים לך שהמדינה שלך שווה לתחת, הם לא מאמינים בה בכלל, ומקור הסמכות שלהם זה איזה רב? מה זה פה? זה מדינה זה? בסיום הרעיון פלד מותש ומתנשם בכבדות. אני לא יכול להתאפק ואני שואל אותו, מה היית עושה לו היית צעיר ב-30 שנה? הייתי מקים תנועת מרי, הוא יורה ללא היסוס. אין ציונות היום! אין! כשאתה בודק מה עשה הקונגרס הציוני הראשון, אין ציונות. הם לא, הם קוראים לעצמם ציונים. מה ההגדרה של ציונות על פי על פי מה שאני למדתי בבית ספר? כן. הגדרת הציונות כפי שלימדו אותי, זה לשאוף להקמת מדינה ריבונית של יהודים בארץ ישראל, ולהזמין יהודים מהגלות, לעשות מוטציה ולהפסיק להיות יהודונים ולהיות ישראלים. אז השאיפה הזאת קיימת. זה שלא מוצאת לפועל, זה לא מתאים. היא לא קיימת. הם לא מוכנים לשלם את המחיר בעד זה. צריך מחיר. אבל הם שואפים. הם לא רוצים לשאוף, הם צריכים ללכת לטאבו לחתום. הם צריכים לחתום על איזה... אוקיי, זה לוקח זמן. אתה יודע מה, אין לכם זמן. הזמן שלכם הולך ותם. למה? זה מעניין אותי. למה הזמן הולך ותם? כי לאט לאט הנוער פה והדורות שגדלים מבינים שלא הכרח להתקיים כיהודים פה. אפשר להתקיים בתוך העם היהודי בחוץ, אפשר בכלל לעזוב את העם היהודי. עכשיו תדע לך, אם יש לך ילדים, הסיכוי היחידי בשבילם להישאר יהודים הוא לחזור בתשובה. אם הם לא יחזרו בתשובה ולא תקום פה מדינה עברית, חילונית ודמוקרטית, הם בסופו של דבר ימצאו את עצמם במדינה אחרת, לא דתיים, והם ייעלמו לתוך הרקמה החברתית של המדינות המערכות. וכבר 2-3 דורות הם יחליפו את השמות שלהם, ואתה לא תדע איפה הם בכלל. אם תקום פה מדינה עברית, חילונית ודמוקרטית, אז בעוד 100 שנה הצאצאים שלנו עוד ידברו עברית. והם לא יהיו דתיים. אבל יכול להיות מצב שהקהילה הזאת שאתה קראת לה מסגשגת 9.5, okay. תמשיך לסגשג בסולם 9.5 עוד הרבה שנים, ואנשים יישארו כאן בגלל שזה נוח. אתה יודע מה? אין סיכוי כזה. למה אין סיכוי כזה? כמה זמן האמריקה ירצו לעשות אותך על הגב שלהם? כמה זמן היהדות העולם תרצה לטפל בבעיות שלך? כמה זמן? כמה זמן הנוער פה ירצה לשרת בצבא? ולראות כדורי גומי? ומה יעשו האימהות בשחור? הם יגרשו את הילדים שלהם מפה. הם רוצים חיילי שוקולדה. לא שמעת מה שהם רוצות. מה, אתה מתעלם מזה? לא, אני לא מתעלם. הם רואות שיש כל מיני גנרלים שלא יודעים מה שהם רוצים. אז הם אומרות, נכנסות לתמונה, הם אומרות מה שהם רוצים. אז הם שולחים אותם מפה. העסק הזה יתרוקן, יישארו פה רק המסכנים. אלה שלא מסוגלים לצאת החוצה, יישארו פה. והם יהיו עניי עירך. כמו היישוב היהודי תמיד בארץ ישראל. אבל זה מה שהיה בבית שני גם. זה נכון, זה מה שיקרה. העשירים והחכמים יעזבו, העניים יישארו, והם יהיו תלויים בנדבות, ויריבו על חלוקה, כמו שהיה בתחילת המאה. לזה אתה יכול לצפות. 4 חודשים לפני מותו, הטלפון מצלצל.
מתי אתה בא להמשיך לצלם את הצוואה שלי? שואל בני פלד, בוטק את דרכו. בצביעות מאולצת אני אומר לו משהו כמו, אתה עוד תקבור את כולנו. אבל הפעם הוא לא טורח אפילו לגחך. שתיקה מכבידה, ואחריה, אתה מדבר עם יהודי זקן, לא נשאר עוד הרבה זמן. אז לא היה לי האומץ לשאול למי. כבר מזמן לא השתתפתי בתמונה הקבוצתית.